תקשיבו לסיפור השגחה, אחד המטורפים שתשמעו, שאני אישית חוויתי אותו. אני מספר אותו בגלל שחבר פנה אליי עם קשיים של פרנסה, סיפרתי לו את זה, הוא התחזק, ואמרתי חייב לשתף את כל עם ישראל. בתקופת הקורונה, אני יושב בדירת רווקים ופתאום קולט שאחרי חצי שנה חל"ת נגמר לי כל הכסף, ואין לי לשלם שכר דירה, ועוד כל מיני הוצאות שהיו לי. בדיוק אותה תקופה הייתי באורות, התחזקתי, יושב על הגג, מדבר עם בורא עולם ו... אומר לו, בורא עולם, תקשיב, וואלה, אני אומר לך את האמת, אין לי כסף, אני צריך לשלם ככה וככה וככה, ואני בדירה הזאת מתחזק, עושה לי טוב להיות פה. אז אני לא יודע כלום ולא יודע איך, אבל אני יודע שכל הכסף בעולם שייך לך. אני יודע שישועת השם כהרף עין ובשנייה אתה יכול לתת לי. אז כמו שאומרים חכמים, אני זורק את זה עליך. אתה תדאג לי ואתה תדאג שיהיה לי כסף, לא יודע איך, אבל סומך עליך. אני אומר לכם את האמת. לא יודע איך אותו לילה הלכתי לישון רגוע ובידיעה מוחלטת שהכל הולך להסתדר. למחרת בבוקר פתאום חבר מתקשר, אני ליד הבית שלך, אני בא, אני קופץ, יושב איתו על קפה ופתאום אני אומר לו, רגע, מה אתה עושה עכשיו? הוא אומר לי, אני במס הכנסה אחרי על המענקים לעצמאים. כמה חודשים לפני כן היה לי איזה עסק שלא כל כך היה בשימוש ופתאום הוא בודק לי, אומר לי, בוא נראה מה קורה איתך שם עם העסק. הוא אומר לי, בוא נראה, מגיע לך 6,200 שקל במס הכנסה. אמר לו, וואלה, במקום, טק, עושה לי העברה. אני כולי בשוק. אותו יום יקבל גם שיחה מגיסתי, אומרת לי, תשמע, בדקתי עם חברה שלי לגבי מה שביקשת ממני, עם ביטוח לאומי, היא עשתה איזה ג'סטה ומעבירים לך 6,000 שקל. אני מסתכל למעלה, הוא אומר, יא בור לעולם, שלחת עד אליי בן אדם שאחראי על המענקים ממס הכנסה, שלחת עד אליי חברה של גיסתי שתסדר לי את העניין עם ביטוח לאומי, 12,000 שקל במקום, וזה אחרי שהשלחתי עליך את העניין. מטורף, מטורף, מטורף. חודש אחרי, ברוך השם, חזרתי לעבוד. היום, ברוך השם, אני מתפרנס בכבוד, ואני יודע שאני כלום, ואני שום דבר. לפני כל פגישה, לפני כל דבר, אני אומר אליו, אבא, תכניס לי את המילים הנכונות לפה, תעזור לי ותן לי להתפרנס בכבוד, כי אני רוצה לעבוד אותך. אשלך יאהבך על השם, והוא יחלקלך בדוק ומנוסה. שיהיה לכם בהצלחה ושתשתפו את זה בכל הכוח.